שלום לכם גבירותיי ורבותיי, אנחנו בערוץ טוב, אורח נכבד אצלנו, חיים רמון, השר לשעבר, סגן ראש הממשלה לשעבר, יו"ר ההסתדרות לשעבר, משנה עוד יותר טוב, ואני מקווה שלא חברי לשעבר לאור ההתרחשויות שתבואנה תכף בשיחה הזו שנשאר חברים. אבל לפני כל דבר אחר, חיים, אני מזמין, מה, אתה רוצה להגיד משהו בפרומו? כן, תגיד. אני רוצה להגיד שתמיד תישאר חברי, גם אם תדבוק בעמדות חסרות שחר. יש, עשיתי את מלאכת יומי, ועכשיו ברשותך חיים וברשותכם אני רוצה להזמין אתכם לפרומו אחד בבקשה. שלום לכל הצופים וצופות של אקטואליה יהודית. הצטרפתי לסדרה משובחת של סודות איראן אצל אקטואליה יהודית בכל הנוגע לצבא, דת, ביטחון, כלכלה, תרבות וכו'. מזמין אתכם להצטרף לאקטואליה יהודית לסדרת ההרצאות שלהם סודות איראן, ותכירו את איראן מבפנים, לא במבט החילוני ליברל ולא מהסיפורים של התמערבות, אלא מהזווית הפנימית, מה האיראנים חושבים, איך הם מתייחסים כלפי מזרח התיכון, מה זה שיעה איראנית, איך הם תופסים את מזרח התיכון ואת האויבים, כולל אותנו, את מדינת ישראל. רוצים לנצח את האויבים, אנחנו צריכים לדעת, ללמוד ולהכיר את האויב כפי שהוא, ולא על בסיס פרשנות, התמערבות של צד השני של העולם. מזמין אתכם לעקוב אחרי אקטואליה יהודית, סדרת סודות איראן. תודה, אליהו יוסיאן. לפני שאנחנו נפליג לדרכנו, אני רוצה לפנות עליכם ולבקש מכם את הדבר הבא. היות ואנחנו ערוץ שאין הון עם שלטון שעומדים מאחורינו, גבירי המשק לא מושקעים כאן, וכיוצא באלה ואנחנו מנסים לשמור על אי-תלות מוחלטת, ככל שניתן הדבר הזה, ועל ערוץ פתוח למנעד גדול מאוד של רעיונות ודעות ופרשנויות. המלחמה על כך היא איננה פשוטה ואנחנו זקוקים לתמיכתכם. ומבקשים מכם, אנא תמכו בנו. רוצים לתמוך בנו? הקישור הוא מתחת לנגן. תלחצו, תיכנסו ללינק, תמכו בנו. זהו. חיים, אני איתך בשיחה. ושאלה אחת שאתה אמרת שזה, מראש אמרת לי, עזר, זה לא אישו, אבל מה אפשר לעשות? זה אישו. כלומר, הוא מחכב בחדשות, בעיתונים, פרשנים, אז גם אתה וגם אני. האדון גנץ, אתה יכול להגיד לי מה מבחינתך חבר הכנסת גנץ, השר גנץ עוד 24 שעות. קיבלתי את ההערה, ואתה כל כך צודק, ואני ממש מתנצל בלי אירוניה וציניות לפני אדון גנץ. אתה צודק, חבר הכנסת גנץ והשר גנץ והרמטכ"ל לשעבר, אוקיי, נכון לגמרי, מסכים איתך. אמור לי בבקשה, השר גנץ, ברגע הזה הוא עדיין שר, אנא מועדות פניו. טכנית, המועדות פניו אל האופוזיציה, לדעתי הוא ינסה להקים ברית עם אנשים שרוצים להפיל את הממשלה, ליברמן, גדעון סער, בנט וגורמים נוספים, וזה מה שהוא ינסה לעשות. האם יש לו את הכישורים לכך? גם הוא טוען שפוליטיקה זה לא הדבר שבו הוא מצטיין, ואני חושב שבסופו של דבר, ואתה יודע את עמדתי, מה שחשוב בסופו של דבר זה לא רק לא ביבי, זה חשוב איזה אלטרנטיבה אידיאולוגית אתה מציג מול נתניהו. אני אקח דוגמה, נניח שבגנץ רוצה לחבור לבנט, אבל בנט מבחינה מהותית אין בינו ובין הימין, ודאי אין בינו ובין נתניהו פערים. להפך, אם יש, אז הוא יותר קיצוני. אותו דבר ליברמן, נשמע את ההתייחסויות שלו במהלך המלחמה, ביקורת קשה על קבינט המלחמה שגנץ היה חבר בו, ומה הם עמדותיו. וכשאלה העמדות, קשה מאוד לעשות משהו שהיה בעבר ממשלת השינוי. מה עוד שכרגע זה כמעט בלתי אפשרי להקים ממשלה
עם הסיעות הערביות, גם לא עם מנסור עבאס. כך שכרגע יש רוב חוסם לימין. הדרך היחידה לפורר אותו, זה לבוא ולהציג אלטרנטיבה, מה אלה רוצים ומה אלה רוצים. לצערי הרב, זה לא קורה בינתיים. אני מצטער על כך, ולכן זה לא חשוב כרגע מה קורה. אני מניח שהדעיכה בסקרים של גנץ תימשך בסופו של דבר, ונכון להרגע בכל הסקרים, כאשר מצרפים את כל גורמי הימין, יש גוש חוסם לימין, ואין גוש חוסם ללא ימין, כי הם לא... מיד נצלול לסקרים ונבדוק זאת, אבל אני רוצה שאלה מוקדם מדבריך. דיברת על איזושהי תוכנית, או ערכים, או אמונות, ואינני יודע מה, ביחס לשר. כן, איזה ירחמיאל כזה, שעדיין מדבר על השטויות האלה. חיים, אני קורא אותך לסדר. בעניין השטויות, אז אני אחר כך אספר לך משהו על שטויות, על זה הבחנה עמוקה בנושא שטויות, אבל בוא נעזוב את זה. תשמע, אני שואל את עצמי משהו, מה אני יודע אודות אמונותיו של אדון גנץ, אני מוכרח להגיד באמת, בתום לב ולא ברשעות או משהו, פשוט אינני יודע, אין לי מושג, כי אני לא יודע מה, עקרונות, אמונות, דעות, רעיונות, אני לא יודע מה. אם תגיד לי לגבי ליברמן, אני חושב שאני יודע את רוב הדברים. לגבי בנט, קצת פחות, גם הרבה מאוד. לפיד, אני לא יודע במה גנץ מאמין. אדם שאני לא יודע במה הוא מאמין, הוא פתוח והוא גמיש מראש. הוא יכול להיות פה, הוא יכול להיות שם. זאת אחת הבעיות. שעמוק בליבו, גם לא בליבו, אני חושב שהוא יודע מה הוא רוצה. מה הוא רוצה? אבל אין לו אומץ לבוא אל הציבור ולהגיד, אלה עמדותיי. ובישראל צריך להבין, אין מרכז בעניין המדיני, אין מרכז, אין דבר כזה בעיקרון. איך אני אחזור לבן גוריון, שהוא בעיניי גדול מנהיגנו, מייסד המדינה, הוא אמר, יש שתי אלטרנטיבות, וצריך לבחור, או שתהיה פה מדינה דו-לאומית עם רוב ערבי על כל ארץ ישראל, או שתהיה מדינת יהודים על חלק מארץ ישראל. בעבר הלא ימין זה היה המוטו שלו, זה לכאן הוא שאף, וכמובן עם התאמה לאירועים, לכל מה שקרה. לעומת זאת הימין מאוד נחרץ. אתה בא, אתה שומע, ביבי פחות אבל זה מה שהוא עושה, ואתה שומע את מי שמוביל את האידיאולוגיה בימין, וכנראה אני לא שומע קולות אחרים שמתנגדים להם, והם באים ואומרים כן, אנחנו רוצים לשלוט על כל ארץ ישראל, ועל 5 מיליון פלסטינים, לפרק את הרשות, להתנחל בכל מקום, ובשקט ששואלים אותם מה בדיוק יקרה עם 5 מיליון ערבים, אז הם אומרים, אנחנו נטפל בהם כך שהם ירצו להגר מפעם, כלומר טרנספר. אז זה דרך, היא בולטת, היא חד משמעית, היא נאמרת. מול זה לא נאמר כלום. אני אתן לך דוגמה מהימים האלה. בא סמוטריץ', פועל בנחרצות, ואין לי טענה אליו, כי זאת אמונתו, יש לי טענה במהות. הוא פועל ועושה הכל על מנת להביא לפירוק הרשות, בכל הדרכים. שמעת מישהו מתנגד לכך, מציג אלטרנטיבה לכך, מהצד של הימין? כלום. ולכן מול הכלום הזה, שאני מגדיר את זה, משחקים מול שער ריק, גם ברמה הפוליטית וגם ברמה האידיאולוגית, הסיכוי שבבחירות הבאות, שאני לא יודע מתי הם יהיו, כי בינתיים נתניהו מצליח למנוע את הקדמת הבחירות, ולהערכתי הם לא יהיו לפני אמצע סוף 25, כי הוא מכדרר מול שער ריק, גם בעניין הפוליטי וגם בעניין האידיאולוגי. וזאת הבעיה המרכזית שיש לנו, כי שוב עוסקים בביבי האיש, ומתארים אותו, ואני חושב שהוא צריך להתפטר, ואני חושב כל הדברים, אני לא אחזור על זה, כי אמרתי את זה 20 פעם, שהוא נושא באחריות וכל מה שקשור בכך, אבל מולו צריך לנהל קמפיין. אני מבטיח לך, ידידי שטרום, שאם זה היה קורה בתקופת האירוע של ה7 באוקטובר, הטבח הנורא הזה, היה קורה בתקופת ממשלת בנט-לפיד, אנחנו כבר מזמן היינו מערכת בחירות. שמע, הערה,
אתה דיברת על הגירה מרצון, שיש עימה איזשהו לחץ, שציטטת את האנשים, ואתה כינית זאת טרנספר. אני כאיש יהודי מתנגד בכל ליבי לטרנספר, וזה איננו טרנספר. כלומר, אם אדם מחליט בלחץ הנסיבות שהוא עוזב, נסיבות אפילו שהביאו עליו, זה לא טרנספר. טרנספר זה לתפוס אדם, להכניס אותו למשאית ולסלק אותו לכל ארוחות השד יודע לאן. אז חיים, בוא נעשה הבחנה. יש חשיבות, אני יודע שלא תסכים איתי, אבל לפחות תיתן לי את הזכות המינימלית של הנידון לסיים את הפואנטה. אני חושב שיש חשיבות, חיים קיי היקר, אני חושב שיש חשיבות אדירה לדיוק במונחים ולדיוק במושגים, בעיקר בגלל הרגישות הגבוהה ובגלל עוצמת המחלוקות. בואו נגדיר מדויק את הטרנספר מהו. איך אמר בן גביר, כופים אותו עד שאומר רוצה אני. וזאת הכוונה, אני דיברתי עם האנשים, אומרים אנחנו ניצור להם תנאים כל כך קשים ובעייתיים שאתי ברירה. עכשיו, אין מי שיקלוט אותם, נניח 500,000, במשך 5. ראית מה היו תוצאות הבחירות באירופה. כל תוצאות הבחירות והעלייה של הימין נובעת מההתנגדות להגירה של מוסלמים לתוך היבשת. אז מי יקלוט אותם? איזה גוף פוליטי באירופה, אפילו בימים אלה, ביידן אימץ את העמדות בנושא הגירה של טראמפ. ולכן אין דבר כזה, אין מי שיקלוט. אם יהיה איזה מעטים, 100,000, 150,000, אבל רק בגלל שיהיה. ובסוף אנחנו נשארים ככה. ובסוף כל הרגע יכולה להתרגש עלינו צרה, שהם יבואו ויגידו, טוב, תודה רבה, לא רוצים מדינה, לא רוצים כלום, רוצים one person, one vote, ואנה אנו באים. טוב, אני רק אעיר הערה, ההגירה, בין אם היא אפשרית ובין אם לאו, היא לא מסתכמת רק במדינות אירופה. כידוע, יש עוד מדינות רבות בעולם שכן משוועות לכוח אדם, וישנה בעיה עמוקה מאוד, ואתה יודע את זה היטב מאוד, במדינות רבות באירופה של הצטמצמות. תן לי רגע, אתן לך דוגמה, קנדה, אתן לך דוגמה. בבקשה, אתן לך. קנדה כבר הביעה את הסכמתה ביחס לתושבי עזה, לקלוט מסה מסוימת, אני לא יודע כמה. לקלוט משהו. כן, אני לא יודע כמה. אוסטרליה, אתה יודע כמה קשה להיכנס לאוסטרליה לעובדים זרים? אם יש לך השכלה מתאימה, אם יש לך השכלה מתאימה, זה ממש, כל תושבי עזה הם בוגרי MIT, נו באמת, אין, כי תופעה, אז פה יהיה 10,000, פה יהיה 20,000, זהו, לא יהיה יותר, 100,000, עלה 200,000, נשארים 4 מיליון, מה נעשה איתם? חיים, שמע, אתה הכנסת את תוצאות הבחירות באירופה וזרקת הערה, אני רוצה שתרחיב בעניין הזה, אותי העניין מרתק ביותר, כלומר, פתאום אתה רואה עלייה משמעותית, מה שאגב רבים ניבאו שיקרה, של כוחות ימין, חלק מהם ימין לא כל כך סימפטי גם לנו, לא כן? כן, בהחלט, אבל חלק, אני חושב שבעיניי אני לא מגדיר אותם כלא סימפטיים. קודם כל, הם תומכי ישראל, מאוד תומכים בנו. המנהיג, המפלגה ההולנדית, ברח לשמו, ויליאן, חשוב, הוא בא, והוא הוציא פוסט או ציוץ על גיבור ישראל, בצורה שקשה להאמין, ועל המבצע לחלץ את 4 בני הערובה, החטופים מעזה, ויש כאלה, והם בהחלט תומכים, וגם חלוט, ייקח את מרין לפן, איפה היא ואיפה אבא שלה? אבא שלה היה, בוא נגיד, היה נאצי מוסווה, ואיפה היא ואיפה אבא שלה? ולכן צריך להבין, וגם בישראל צריך להבין, הגירה באופן שבה היא מתבצעת, היא בעייתית לתושבי צרפת, גרמניה וכולי, למרות שאם אני אקח את גרמניה, ששם אני יותר בקיא,
הרוב המכריע של המהגרים שהגיעו לגרמניה כמיליון, השתלבו במשק העבודה ותורמים תרומה מרכזית, אבל פה ושם יש תופעות שמנצלים לגזענות, כמו המפלגה, בעיניי היא מפלגה ניאו-נאצית כמעט, או מזכירה אותה, אלטרנטיבה לגרמניה. טוב. ולכן צריך להבדיל בין האנשים, גם חלק הם כאלה וחלק הם כאלה, וחלק הם באמת אלטרנטיבה לגרמניה, היא בהחלט עונה לקריטריון שאתה אמרת, צריכה מאוד להדאיג, והיהודים בגרמניה מאוד מודאגים ממנה, בצדק. חיים רמון, תודה רבה לך, אני מודה לך מאוד על השיח הזה, וגם על הוויכוח, והוא עוד יימשך, מותר גם להתווכח במקומותינו. תודה רבה לך, חיים רמון, תודה לכם שהייתם איתנו, שלום ולהתראות. תחשבו טוב מה יקרה אם מחר בבוקר ערוץ טוב יפסיק להתקיים. ערוץ שאומר אמת, אומר אמת על ביטחון המדינה, לא חושש להגיד אותה, זה הערוץ הזה. אין ספק שערוץ טוב, הייתי אומר, זה הערוץ הרחב לאינטליגנציה הלאומית. יש רק דבר אחד שעומד לנו מול העיניים, הזהות היהודית של עם ישראל בארץ ישראל. אין נרטיב חד וברור, בדומה לאקטואליה יהודית, למה אנחנו פה ואיך אנחנו חייבים להיות כדי לשרוד במזרח התיכון. אני מבסוט מהערוץ שלכם בצורה בלתי רגילה, ממש מכור. אנחנו כמעט לבד במערכה התקשורתית המונהגת על ידי מהנדסי תודעה של רעיונות השמאל הקיצוני והפרוגרסיבי. חשוב שיהיו כמה שיותר ערוצים וכלי תקשורת שמפיצים תפיסת עולם שונה מהמיינסטרים התקשורתי. סוף סוף אין מה שנקרא צנזורה של אנשי שמאל, אף אחד, אבל אף אחד לא יסתום לנו את הפה. יש לכם אומץ, תמשיכו. רק שלא יחבלו בכם, זה הבעיה. אתם מובילי דעת קהל, באומץ רב. אנחנו חלק מעם, קבוצת ימין שמבינה את המורשת שלנו, את האתוס שלנו, מאיפה באנו, על מה נשמור כדי שיהיה לנו עוד לאן ללכת. לחצו על הקישור כאן מתחת לנגן ותעזרו לנו להמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים כל כך טוב.